הייתה הופעה בקאמל שהיו 4 אנשים בקהל ורבתי עם כל 4. מה יש לך יותר, מזל או שכל? חד משמעית מזל. שער המחירה גבוה מהקנייה. לא. בבקשה. קוף יוד למד יוד דלת היי קוקי לידה של שטראוס. שמישהו יביא פה צוות. מבחן צוות. כן, ויונתן כבר שנים צוות. דואלינגו, במקום לקרוא את החדשות, לקרוא פוסטים באינסטגרם, לראות את העולם נשרף. Estoy muy cansado. קמפיינים, הצלחה. כסף. הרגלי אכילה, יפה. אם בסוף על דגלי ישראל נתלת זה ההוק שלך, זה הקליק בייט. האם זה יקרה? חכו לסוף הפרק. חכו לסוף! איזה סוף? שלי? של הסדרה? מי יודע. כאילו, זו התוכנית שלי עכשיו? לא, זו תוכנית ממש שלי, אבל את עושה את העבודה הקשה. זה כל כך התוכנית שלך. נכון. זה כל כך מתאים, איך לא הבנתי. אוקיי, קבלו אותה. אני מאוד שמחה שכולכם פה. באתם לעוד פרק של המתנחלת, וקבלו בבקשה את האישה והאירוע. דורון רהב. יפה מאוד, יפה מאוד. תודה רבה. כל הכבוד, נועה. כל הכבוד. תודה. שמחה, כיף שאת פה, כיף שבאת. אני אשכול לקחת אותך להציג אותי גם בפרקים אחרים. לא לפנות, אני עסוקה. נועה מנור. אני. את. אני נועה מנור. את נועה מנור, סטנדאפיסטית מדהימה. אוקיי. מי מתקשר? מתקשרים? בדיוק. כדורים או גלולה? משוגעת או שרמוטה? מה, עם מי אנחנו מדברים? מה? שניהם! אני אהיה בסדר. בסדר. שהתחלנו... למה בסדר? לא. מדהימה. תגידי, אני סטנדאפיסטית מדהימה. זה גם קואוצ'ינג. כן, לגמרי. אני סטנדאפיסטית מדהימה. יפה. אוקיי. התחלנו גם ביחד. כן, אני זוכרת. שבוע לפניי נראה לי. את התחלת... כן. ואז באתי להגיד, נועה כבר מבינה עניין? אז את יודעת שאין לי מושג כמה זמן אני מופיעה. הרבה פעמים שואלים אותי, אני יודעת שזה שנים של דינוזאור, אבל אני לא יודעת להגיד. אמרתי, יופי, יש לי את נוח. נכון. היא בטוח יודעת כמה זמן אני מופיעה. אוקיי, 15 שנים. 15 שנים אנחנו מופיעות? לא נעים. לא נעים? לא נעים. למה לא נעים? כי היית מצפה שנהיה במקום יותר טוב. לא? זה מה שאני תמיד עם עצמי. עם עצמי. איפה היית רוצה להיות? מה זאת אומרת? כבר לפני 7 שנים הייתי אמורה להיות עילוי בכל בית. כולם יודעים מי זה קמפיינים, הצלחה. כסף. עכשיו אני אמורה להיות בשלב כבר של הקאמבה, אחרי שכבר עשיתי, אני צריכה להיות ב-15 שנה, לא, צריך איזשהו טוויסט בעלילה, אני צריכה לעשות איזושהי כתבה, אני בעצם גבר, לא יודעת, איזשהו משהו טוויסט במותג, אבל עוד לא היה מותג. אבל אני חייבת להגיד לך שזה נשמע כאילו אם תעשי את הדרך הזאת, עכשיו תגידי הייתי גבר וזה, זה יעבוד. ובסופו של דבר, את בקאמבק, אז לא משנה איך הדלת הסתובבה, את באותה נקודה. כן, לא, אני כבר הבנתי שהמסלול שלי הוא ארוך במיוחד ממה שציפיתי, וזה, כי באמת האישיות היא כזו בעייתית, שהמסע לראש ההר הוא ארוך. לא יודעת, יש שם משהו לא טוב, לא עובד לי. לא יודעת. הרבה פעמים אני כזה, למה אני תקועה עם הטלנט? אני כאילו בעלת ערוץ, שחייבת להפיק תכנים, ואני תקועה עם הטלנטית הזו, ואני פשוט כזה, טוב, תנו לה משהו לעשות, אנחנו לא נפרוש מהערוץ הזה, וזה מי אז אין לי מה לעשות, תעזרו לה, היא לא יודעת לדבר, תעזרו לה, תערכו את זה טוב, אין לי כוח. שמישהו יביא פה צוות, מבחן צוות. כן, ויונתן כבר שנים צוות. עיגול, כי הזמן לקום, אהובה, נועה, קומי, נועה! יופי, זה, כי הזמן לקום, בוקר טוב. נועה, תקומי! נועה, אני כבר ער. אז אולי הבעיה בצוות? למה את לא מפילה את הבעיה לצוות? תמיד זה טוב להעיף על מישהו אחר את האחריות. אבל אי אפשר, הצוות מוכיח, נותן קבלות. לא, אבל את לא יכולה לקחת את כל האחריות עלייך. זה לא פולני, זה לא אשכנזי, זה לא תואם. מה זאת אומרת? זה ברור שזה אשכנזי. מה פתאום? תמיד מישהו אחר הוא האשם. ובגדול, אם את מסתכלת, הנאצים אשמים בהכל. זה נכון, אבל לא, אצלנו זה יותר כזה אשמה, לא יודעת, הרוקחות של האישיות שיצאה זה יותר, אני גרועה, אני אשמה, זה. אנחנו אמורות להגיע לרמות כאלה של דיכאון? כן, זה הקונספט, בסוף מתאבדים.
איזה כיף שבאת לפה. לא, אני אגיד לך, כי אני בסוף הרי מה אני רוצה? צפיות. כן. ואם בסוף על דגלי ישראל נתלת עצמי. זה ההוק שלך, זה הקליק בייט. האם זה יקרה? חכו לסוף הפרק. חכו לסוף. איזה סוף? שלי? של הסדרה? מי יודע. בדיוק, יפה מאוד. אבל בגלל שאנחנו צוות מאוד מנומס, בריטי, כן. אז אנחנו מביאים שי, בכל זאת, את מארחת. מי זה שי? יפה. הופה! יפה. הופה! בבקשה. זה רק לי אבל? זה, כן, כי לא זה להראות את המחיר. מה זה משנה? מיני מרקט יוסי, זה הנותן חסות שלנו. בבקשה. את יכולה לאכול, ואת יכולה גם תוך כדי לספר לי, האם יש לך גם הרגלי אכילה יפה. תראי מה יונתן לימד אותי. נו. אני לא ידעתי את הטריק הזה. כן. הוא ראה את זה בטיקטוק, ראיתי את זה גם, אבל זה עובד? טאדה! בחרתי גם אוכל מאוד בעייתי, עם הקראנצ'יות, עם הרעש של הלעיסה. נכון. למה לא פירה? אני בדיוק, כי זה של דודו ארז. בוא נדבר על קולנוע. קודם כל, מה השידוך הזה בין סרטי קולנוע לפופקורן? זה אוכל מרעיש, לא היה יותר הגיוני לאכול בקולנוע פירה? אז יש לך הרגלי אכילה לא משונים? לחמם אוכל. יונתן אוהב הכל חם, רותח, גרעיני. ואני לא צריך לחמם את העוף הזה, הוא טעים קר. יותר טעים לי ככה, ישר מהמקפיא. אני רוצה לטעום את הטעם. לא מהמקפיא. הוא אוהב את מה הטעם לוהט. לא, יש ניואנסים בטעם. וכשזה קר, אז זה גם אפשר לאכול את זה יותר מהר. זה מדגיש את הטעמים. אתמול, הרי סיפרתי לך מקודם שהילד שלי הלך לאיבוד אתמול. לא מצאנו אותו רבע שעה, נמצא בסוף, נמצא. מצחיק אם הוא לא נמצא, ואת יושבת פרסת את התוכנית, אוכלת אפרופו, יש לי הרגלי אכילה משונים. אגב, הילד שלי, אני לא יודעת איפה הוא. אני לא מחממת את האוכל. או את המשטרה לגבי הימצאו של הילד שלי. אני מאמינה שמה שצריך להגיע. מה צריך לקרות? אני אעבור כוס, אולי הוא ימצא. די, תפו. אז הייתי בטראומה, הייתי בהיסטריה. אנחנו חוזרים הביתה, ואני בינתיים, אני מחממת ארוחת צהריים, כי אנחנו אוכלים, מתיישבים לאכול ארוחת צהריים, מחממת, ותוך כדי אוכלת גם את מה שלא חיממתי. ואז יונתן בא ושואל אותי איך את מרגישה, וכזה, ברגע שאני אוכל אני ארגיש יותר טוב. מה ברגע שאת אוכלת עכשיו? ברגע שאני אוכל. אני מאמינה שברגע שאני אכניס משהו לפה, אני ארגיש להרבה יותר טוב. שנייה, אני אשב, אני אוכל. אז זה להרגלי האכילה שלי. את יודעת שבעלי יש לו קטע שהוא אוכל רק אוכל שמוכן עכשיו? כן, לא, שאריות לא. אין דבר כזה, גם אם תחממי, גם אם זה לא משנה לו. ברגע שזה עבר את התהליך שזה נכנס למקרר, או לחלופין עברו 4 שעות מאז קיבית הגז, כן. נגמר האירוע של הבישול הזה. מה, באמת? אם זה עדיין בסיר, עדיין אותו יום. אותו יום. אותו יום, היום. נקטף היום מהסיר. אבל כבר התקרר, זה כבר לא רלוונטי. אבל מחממים, לחמם עם קצת מים. לא מחממים. אין דבר כזה, לחמם אוכל, זה פסול. אבל איך הוא עדיין, כלומר, איך הוא שמנת שלה? לא, איך הוא עדיין איתך? אותי אף אחד לא חימם כבר שנים, כי אני איתו. אוהבים אותך, אבי. את מעוניינת את אוהבת אפרופו ושמנת? אני אוכלת הכל. אני מכירה את דורון, יש לך דעה על כל דבר. זה נגיד משהו שמתקבל, זה סבבה, זה לא משהו. זה לא חריף. כן. אין סיבה שאני לא אוכל את זה. אוקיי, אנחנו בחריף, הסטנדרט זה חריף. קיצור, אני רוצה שתלמדי אותי משהו חדש. כן. ואז חשבתי, מה הפורטה שלך? זה מתקשר למה שדיברנו קודם, את יודעת הכל. את שחקנית, את שרה יפה, את ספורטאית מצטיינת, גברת מנור. זה פעם, זה בעבר. זה ידע, זה ידע שיש לך. ידע זה כוח. ידע זה כוח. צריכה אפרופו כדי לחשוב על זה שנייה. מה אני יודעת? מה את יודעת? מה את יודעת שרוב האנשים לא יודעים, נור מנור? את יודעת מה אני יודעת? שיט, רגע, שנייה. את יכולה ללמד אותי את זה? לא טוב? מדהים. את באמת, את ברוכת כישרונות יותר ממה שחשבתי. ויש לך אז, אולי במקום ללמד אותי משהו חדש, טיפ כזה, איזה ספר שקראת, איזה לא יודעת, משהו שכזה זה, ששינה לך את החיים? דואלינגו.
לא יודעת, אני כרגע מכורה לדואלינגו. הרבה פעמים דואלינגו מציל אותי. באיזה מובן? אני, כמו שדיברנו קודם, אמרנו, מאז 7 באוקטובר התפלפתי, אני לא איתנו בעיקרון, אתם רואים פה מישהו, אבל הוא לא, אין אף אחד בבית, לא באמת. דואלינגו, במקום לקרוא את החדשות, לקרוא פוסטים באינסטגרם, לראות את העולם נשרף. Estoy muy cansado. Ella es muy simpático. כן, אני כזה, אני צריכה עוד שפה. במלחמת העולם השלישית, אז לא כדאי שכשאנחנו נהגר לאנשהו, אני כזה, הולה, Estoy judía. זה מה שאת לא לא, לא. מצחיק, זה דואלינגו מפיל אותך. יפה, נועה, ויש ציפרלוג שמחזיק את האירוע. אגב, משהו חדש שלמדתי, או, שלהפסיק את המינון של הציפרלקס בהפתעה, בעיקר לך וגם לציפרולוג שלך, זה חוויה מעניינת. איך אפשר להפסיק? אני בחיים לא אפסיק את הציפרלקס, אני נוסעת לפעמים ליבין בלילה, תביא לי כדור. נמאס לי, אבל נמאס לי להיות איזשהו רובוט. אגב, זה מה שלמדתי גם, אולי כדאי לבחור את התקופה שאת בוחרת להפסיק ציפרלקס. כי נגיד התקופה עכשיו בעולם היא פחות טובה. להפסיק. להפך, להתחיל להרגיש שוב דברים. אבל כולם בחרדה, את מאשרת קו עם כולם, זה הזמן להפסיק. כן, זה כמו שבקורונה את פתאום לא יכולה כולם פתאום נהיו... להיות מנותקת. כמו שבקורונה כולם נהיו היפוכונדרים. וכולם היו כזה, אני חייב לשטוף כולם זה, והאנשים החרדתיים עם ה-OCD היו כזה, מזל טוב, ברוכים הבאים, בואו תצטרפו. כן, יש משהו בזה. אני המומחיות שלי. כן. אני לא יודעת אם אני יכולה, תגידי לי אם אני יכולה ללמד אותך או שאת יודעת יותר טוב ממני, חדשות הבידוש. PDD, נדבר עליו. אפשר לדבר עליו, למרות שדיברתי עליו כבר שבוע שעבר, אבל הפרשה הזאת לא מפסיקה להניב פירות. מה זאת אומרת? אבל קרו גם דברים השבוע. מה קרו השבוע? חידון. מכוכבת ריאליטי שחגגה 40 השבוע. לי גרינה. יפה, נועה! מאוד מפתיע, נכון? כמה פעמים התגרשה ג'ניפר לופז? וואו, רגע. שנייה. היא התחילה עם בן אפלק? או שהיה בן אפלק? רוצה רמזים? היה מרק אנטוני. עכשיו היא שוב בן אפלק. אז לפחות 3, בטח היה עוד אחד באמצע. היה עוד אחד? מי זה? אבל עם בן אפלק היא התחתנה רק עכשיו, הוא לא ישן. היא לא התחתנה איתו פעם? היא התחתנה איתו. לא, היא הייתה מאורסת. אז מי? אז 3. 4! מי? 4. הראשון היה איזה no name, וגם היא אז לא הייתה מי יודע מי. הראשון זה הכי טוב שלנו לעכשיו. אחרי זה היה רקדן נעמי, Love don't cost a thing. אהבתי את זה. אז הרקדן, לא זוכרת. אחרי זה אנטוני, ועכשיו בן אפלק. יפה. באיזה גיל מייקל ג'קסון איבד את הבתולים. רשמית או על ידי אבא שלו? לא יודעת. אני לא יודעת. לטענתו. וואי, לא יודעת. על פי הספר של ליסה מארי פרסלי, עכשיו היא הוציאה הרי ספר אחרי שהיא מתה. בוא'נה, יש לה מלכלכת על כולם, זה החלום שלי, תדעי איך היא גאונה. אני רוצה לעשות ספר שאני מלכלכת על כולם, ששחררו אותו יום אחרי שאני מתה. למה אין לי כוח לי... חד משמעית, חד משמעית. כמה? 25 הוא איבד את הבתולים. לא, הוא בשואו-ביז מגיל ממש צעיר, אז נגיד 21. שזה הרשמי, הוא לא באמת, הוא איבד בגיל 12. 35. בסדר מייקל ג'קסון, הליכת ירח לא ממציאים בלי סקס. אתה עושה סקס וכזה, כן, נהנה. לא הגיוני. זה מה שהוא טוען. זה מה שליסה מארי פרסלי טוענת עליו. בואו נהיה מדויקים. אז אנחנו לא מאמינות לזה. באיזה גילה את איבדת בתולים? סתם. אני בגיל... סתם? היא עוד עונה? אכפת לי, מה? למה? זה סוד? שלא ידעו, 19, זה יחסית מבוגר, זה מאפן. זה כמו מייקל ג'קסון. כן. זה גם היה עם גבר. זה כמו הילד שלי, אני כזה, וואו, איזה יופי, וואו. בבקשה. אני יכולה לראות או שלא לראות? אוקיי. זה לא קסם. אם היית יוצאת עם עצמך לדייט ראשון, היית ממשיכה לדייט שני. זה כאילו בעיקרון, אני רציתי להגיד לא, אבל גם היא מעניינת המטומטמת.
המטורפת גם דייט ראשון מעוניינת. זה לא האופי שלך, בדייט הראשון את מנסה את להתחנפן. יכולה לראות, אני חושבת שהאשליה שאנחנו עושים על עצמנו שכזה, אני עבדתי עליהם, הם לא יודעים, ראינו טוב מאוד מי אתה, ראינו, עוד לא, כאילו עוד לא לפרוטרוט, אבל ראינו את הטירוף בעיניים, ראינו את זה שאת לא לגמרי איתנו, ראינו. עכשיו השאלה אם את רוצה להמשיך לראות, זה כמו סדרה, הבנת הקטע, זה ה-theme, זה הרעיון. כן. הייתי ממשיכה, כן. לא יותר מ5. עוד אחד, בבקשה. מה יש לך יותר, מזל או שכל? חד משמעית מזל. מזל? תביא לי גירוד, עכשיו אני בודקת אותך. בואי אבל נראה. תראי, אני מצאתי את יונתן, אני תביא גרה לי במקום כזה. גירודים. יש לי מזל. אז בגלל שנשים הם לא כאלה של כרטיסי גירוד, הבאתי לנו את הבורסה. כל שער המחירה גבוה מהקנייה. לא. עשית את זה כל כך יפה שבא לי שתבדקי גם את שלי. אוקיי, 60, 6,050, 6,150, זה גדול. 540, 560, 23,250, 23,400, 3,885, 390. אין. אז בוא נאמר... אז אין מזל, אבל זה... אין מזל. מה השקר הכי גדול שסיפרת אי פעם בחיים? תראי, תקופה בצבא הייתי הולכת לקב"ן בקטע של, וואו, מה נעשה איתי? סתם, אז כזה. בבעיה. מה, אולי נשחרר אותה? פשוט נשחרר אותה, כי אני חושבת שלא טוב לה פה. אבל שקר. זה מצחיק, כי היא מדברת על עצמה בגוף שלישי, זה כבר עילה לשחרור. אמרתי לאחותי, כשהייתי קטנה, שאפשר להכין מרק מאבנים, זה נחשב? לאיזה מהם? למיכל, כן, אמרתי לה, בואי נרד למטה, נאסוף, נקטוף אבנים. נקטוף אבנים גם... תראי מעכשיו, מהיום. ושמנו את זה בסיר ובישלנו. הוספנו גם תפוחי אדמה וגזר, והיא אכלה. היא חשבה שנים ששיקרתי לה שיש פרסומת שאני המצאתי לקוקי לידה. את השיר של קוקי לידה. כי את שיקרת לה שאת המצאת? לא, שיקרתי שיש ג'ינגל לקוקי לידה, ובעצם זה... אני כתבתי את הג'ינגל. אוקיי. שאני אשאיר אותו? כן, בוודאי, למה לא? זה נשמע לי כמו הזדמנות פז לאירוע. בבקשה. קוף י' למד י' ד' ה' קוקי לידה של שטראוס. לא היית מאמינה? יאללה, הפינה האהובה עליי. כמו שאת מכירה אותי, את רוצה לנחש מה הדבר שאני הכי אוהבת? רכילות? יופי, שיימינג! יופי, נו, אבל התחלנו כבר שם. אבל שם זה ייחתך ופה זה ייכנס. אוקיי. שם זה רכילות שהיא באמת שלנו. אוקיי. שם האיש לעולם לא ידע מה נאמר שם. פינת השיימינג. למי את רוצה לעשות שיימינג? לא חייב בן אדם, אף על פי שרצוי. אוקיי. אבל תופעה זה משהו שעושה לך את העצבים. תופעה, הטיקטוק לא טוב, צריך להרוג אותו. טיקטוק. למה? למה? כי... את דווקא פעילה בטיקטוק. אין לי ברירה, אני רוצה להרוויח כסף, אני רוצה שאנשים יבואו להופעות, שיכירו את השם, אבל בעיקרון זה חר גדול לאנושות. למה? באיזה? אני מאוד אוהבת את הטיקטוק. דבר ראשון, זה מטמטם, זה מוריד את סף יצירת התוכן גם. תחשבי כמה אתה צריך לחשוב שזה יהיה כזה 40 שניות איזשהו תוכן, אין איזשהו משהו מעניין. את אומרת כיוצרת תוכן ולא כצופה? לא, כיוצרת תוכן. זה מרדד הכל. וואי, אני הטיקטוק שלי כולו מלא בסרטון ניקיונות, באמא. באמת? אין, כי אני אוהבת, הרי מה הטיקטוק מראה לך את מה שאת אוהבת? אבל תעשי, מה את רואה מישהו אחר עושה? אנחנו עוד רגע, בואי נעשה. רגע. זה בעיקרון ספה שהיא גם מתפקדת כרורשך. מה אתה רואה פה? מדהים. תקשיבי, אוקיי, נעשה את זה. תעשה לפני אחרי, תראי את הספות. אין, לנקות זה, למה אף אחד לא מגלה שזה כזה אושר? מה את אומרת על הספה? מדהים. נכון? כן, ממש. מה הבדיחת סטנדאפ הכי אהובה עלייך, לא שלך? ליונתן יש בדיחה מצוינת עכשיו שהיא באמת מעולה, אבל אני לא רוצה לתת של יונתן, אבל של יונתן זה כזה... נו, אבל זה מה שאת צריכה, בדיחה שהיא לא שלך, שהיא מצוינת, אז מה אם את פעלת? אף אחד לא יכול לסרב לציצי. ציצי זה דבר מדהים, כדי לסרב לציצי, אין גבר בעולם הזה שיכול לסרב לציצי. כדי לסרב לציצי אתה צריך להיות אמיר פי גוטמן, הומו ומת. מצחיק? כן. יכול להיות שסיפרתי אותה לא טוב. יונתן, אל תכעס. מה ההופעה הכי גרועה שהייתה לך בחיים? וואו! אם אפשר, הייתה הופעה בקאמל שהיו 4 אנשים בקהל ורבתי עם כל 4.
זו הייתה הופעה גרועה. אני פעם הופעתי במכוון עם ביקיני. אני זוכרת. את חייבת לשים את זה, תני תמונה. כשאנחנו נראה את זה. אין לך תמונה. אולי לפרישמן יש, אני צריכה לבקש ממנו, אין את לי. יודעת מה הייתה שם? עלית בביקיני מנומר. נכון? עלית בקאמל בביקיני מנומר. נכון. ועשית סטנדאפ רגיל. נכון. לא התייחסת לזה. נכון. כי את, היה לך בכוונה. התערבות. לא היה לי התערבות, עצבן אותי, שאני לא זוכרת מי אמר לי. נשים לא זיידל. מצחיקות. זיידל, צברי. לא זיידל, לא. לא זוכרת, נשים לא מצחיקות, אני אראה להם שאני מצחיקה אפילו כשאני אחישה, שאני בביקיני, אני אעלה עם הבדיחות שלי ואני אראה להם. כן. לא הראיתי להם. לא הראית להם, זה לא היה טוב בכלל, זה לא היה טוב, אנשים הסתכלו עליה, כאילו מי זו המפלופה הזו שעלתה, אבל היית צריכה להתייחס, זה הקטע, היית צריכה להתייחס, לא, היית צריכה להתייחס. אז הפעם הראשונה לא התייחסתי. הייתה עוד פעם, אחר כך איזה מטורפת. התייחסתי ואז אמרתי, טוב, הבנתי, פיצחתי. נכון. צריך פשוט, אם את עולה עם ביקיני, את צריכה לעשות הופעה מותאמת לביקיני. ואז אמרתי, אני לא מתחילה עכשיו לכתוב הופעה מותאמת לביקיני, בגלל שאני כאילו נכנסתי פה לאיזה פינת אגו מטופשת. אוקיי, אי אפשר להצחיק בביקיני עם הבדיחות as is. בואו נתקדם. איזה מזל, כאילו אם היית רואה את, אם היית קולומבוס, היית מגיעה כזה טוב, יש פה יבשת, אבל יאללה, לא, אין לי ראש לזה, אני לא אתחיל עכשיו לחפור וזה, לא. כי מה עכשיו, את תתחיל לכתוב הופעה שלמה לביקיני? אני עשיתי את זה, תראי לך שהייתי עושה את זה, תראי אני עכשיו, אני כבר לא יכולה. זה סתם בדיחות לפח. אבל זה מה שעשיתי עם הספיישל. נשמע מה עשיתי עם הבדיחות הקודמות. אבל זה מה שעשיתי עם הספיישל של השמלת כלה. ואז אמרתי כזה, טוב, אז רגע שנייה אני אכתוב על השמלת כלה, אז את יכולה עדיין. אני לא. לא מעוניינת. אני לא. עכשיו הגענו לסיום התוכנית הנהדרת. לסיכום, בגלל שאנחנו מתארחים אצלך בבית, כן. פינת הנדל"ן, תראי לנו את הנכס. אוקיי. את צריכה להראות לנו את הנכס? זה מעולה, מעולה דווקא, שנייה, כי אנחנו באמת מסבלטים. אנחנו צריכים לצאת מהבית בדצמבר, ואנחנו צריכים שמישהו ישלם את הכסף עד ספטמבר. עד ספטמבר? 9 חודשים לפני הזמן אתם יוצאים? כן, כי הם מוכרים את הבית, ומצאנו נכס שהוא יותר שווה ויותר טוב, ואנחנו כזה, אוקיי, אז אנחנו הולכים. אז הבית פה, מי שרוצה... אבל אם לא תמצאי, מה תעשי? נזכיר אותו לפורנו. לא פאנץ', זה תוכנית עסקית. בבקשה, זה החצר, זה מצחיק שמפינת הנדל"ן סתם תראו את הבית, זה נהיה לנדל"ן שיווקי. חד משמעית. אולי נגיד איפה הנכס, נראה לי זה גם יעזור. קדימה צורן, בחלק של קדימה, כי מסתבר שיש פיוד בין קדימה לצורן, שמה נחשב יותר טוב, קדימה או צורן? ומי שגר בקדימה לא הולך לצורן, ומי שבא בצורן לא בא לקדימה, כאילו, זה כמו רם ללוד, למי אכפת? אני לא רוצה להיות לא פה ולא פה. אתה ממש, קמין זה ממש מומלץ לאנשים שאוהבים חום, וגם אוהבים לאכול סרטים שהם ימותו מדליפת גז. זה אחת החוויות הטובות שלי. וגם עושים ילדים. כל הזמן דואגת. לא פוחדת שהם בטח, ייגעו. כן, זה חוויה לכל הזמן. כן, כל הזמן. תענוג. איזה שם יפה זה ויטרינה? מהמם. לבת הבאה? בן, חשבתי, אני אוהבת שזה יוניסקס כזה. יש עוד מקרר גם שם, בממד. את רוצה לראות? אוקיי. זה רק לגופות. אוקיי, ריח לא עובר בתמונה, אבל כן, יש פה גופה. מאשרת המידע. וואו, אבל איזה חדר חלומי. אם מישהו עורך, קחו את החדר. לא, זה בא איתנו. אבל מה אתם עושים עם המסך למעלה? בא איתנו? מה זאת אומרת? בבקשה. בבקשה. פה הקסם פה היינו צריכים לצלם. פה הקסם פה יפה. זה הכלב שלהם באמת. נכון, אבל הוא כבר לא קיים. נכון? כן, נועה, איך את מסכמת את התוכנית? היה לי כיף, התגעגעתי לך, שמחתי לראות אותך, תודה על הספה, וזהו, קבלו אותה. רגע, אפשר לצפות בתוכנית, בכל הפלטפורמות, שמה הם, יוטיוב, ספוטיפיי, אפל פודקאסט אונלי פנס. בבקשה. חג שמח. 9 בנובמבר, בציוני אמריקה, המנוע.